קוראים לי יעקב ישראל, התחלתי את אפרים בכיתה ט', התחלתי בפעם חברות מאוד קרובה, שגם אמרנו קשר גם אחרי שלב ההגעה לישיבה. התחלתי לדבר על מה היה אפרים בשבילי, ואחרי זה טיפה יותר חוויות אחד. תמיד שאני יצא לי בכמה פורומים לדבר על אפרים, כל מיני קשרים, תמיד אני אומר שאפרים היה בן אדם לחלום איתו. כאילו, לא זכור אותי הרבה עוד פלאקים אפרים, ומונטוקים כאלה. תמיד היה כאילו, על מה הוא, כאילו מה איתך, מה קורה, ואז אחרי 3 דקות על עם ישראל, על ארץ ישראל, ועל תורה, ועל קדושה, כאילו, באמת זה היה דבר מפליא. זה היה בן אדם שהנוכחות, את הנוכחות שלו, כל הפתלך, גרמה לך למצוא, להיות טוב יותר. כאילו, פשוט הנכונות שכאילו אפרים מגיע ולגמר את זה. כאילו, יש משהו צריך להתנדב וזה, ואז אפרים כזה, היה, מסתכל עליך, ואתה גם ראית, כאילו, נמצא ברירה אחרת. ואפרים תמיד הייתי חייב. אפרים בקטע שלו על המרגליות, כותב שיש, לפעמים אנחנו לא יודעים לשים לב לגודל של האנשים שלידינו בעולם בחיים, ואז לצערנו אנחנו מתוודעים לגודל רק בהפעת עשרונם. אני באמת שהאפרים לא הרגשתי כל כך שזה נכון, לפחות, ודאי שגיליתי המון דברים שלא ידעתי על אפרים, אבל אני זוכר ממש בעובדו בחיים שאנחנו בפרטונים כאילו מדברים על הפלא הזה, אני אתן כזה 2 דוגמאות קצרות שהן באמת נשאתיות, כאילו נראה לי בכל הזה שהוא אישה על החיים, שאני מאוד לקחתי ממנו. זוכר אפילו פעם איזה חוף לחוף, וכזה הלכנו לישון בשעה מאוחרת, ושמנו שעון מעורר לשעה נורא מוקדמת. עקרתי וראיתי שהטלפון כותב לי שנשאר 4 שעות לישון. אמרתי לו, וואי, כאילו, אין לנו זמן לישון. תדע לך, יש לי מנהג, אני לא מסתכל כמה זמן נשאר לישון. אמרתי לו, למה? תשמע, שאתה מסתכל כמה זמן נשאר לישון. אתה בבוקר, יש לך תירוץ להיות עייף. אתה לא יודע כמה זמן ישנת, אתה מבין את העייף, אתה לא עייף, אתה לא עייף. זה היה הרבה שלו. ואז אני עושה. זה ככה נקודה אחת. נקודה שנייה, בשלב יותר מאוחר, כשפגשנו חמש פה בלד הניהל ובמעיין, אני וייס והוא, חבר מהתיכון, סתם דיברנו על סרל, אני גרסתי טיפה על סרל, והוא בדיוק סיים אותה במקטע. וישבו פה החברים מגבעתי, כנראה סיבה שלא עשו את הקילומטרים הרצויים, עשו קצת פחות תהליך. אז אני זוכר כזה דיברנו, הוא אמר לי, כן, עשינו בסוף לא זוכר כמה, את המספר. אמרתי לו, וואי, קצת, כאילו, איזה קש. אז אני מה קש, אנחנו, כאילו, מה אתה רוצה, לוחמים פחות. אנחנו היינו אמורים להיות לוחמים יותר מוכשרים בצבא פחות, כאילו, ממש התבאס על זה שזה היה חלבי מדי. אני לא הבנתי אותו, כי אני גם הייתי בצבא, ורק רציתי לקצר את הקילומטרים. אז זה סתם 2 סיפורים נורא קטנים, אבל נראה לי שבאמת מגלים על איזושהי גישה מאוד משמעותית לחיים. אבל לפני כל זה אפרים באמת היה אדם פשוט חבר טוב, אדם רגיש, אכפתי, אדם שכיף לטייל איתו, שכיף לשבת איתו, שכיף לדבר איתו. היה לנו חברותה לי ולאפרים, שהתחילה בשמינית בחורב. היה לי תנועה של הרמי קצות בוקר כזה, עם שעה חברותה, לפתוח כאילו את היום לימודים הרגיל, קצת מוטיבציה לשמינית גם להגיע בבוקר. ואז היינו כבר למדנו הדחה, של הרבי שיינפלד וסיפר, מדפים. למדנו בדידי הקורונה, ואמרנו לנו, ממשיכים גם בזום, ולכן חלק מהדפים זוכרים אותי לטובה וגדעה, שעות המוקדמות מהזום. למדנו הרבה, ציינו את כל הדפים, ביקשנו מהרבי להיות דפים, נתנו לנו עוד. ואז הגיע השיעור, ואמרנו, יאללה, ממשיכים, חייבים לסיים את כל הדפים. ציינו את כל הדפים, ואמרנו מה נעצור פה. והתחלנו ללמוד ספר העיקרים. אבל
למדנו כל מוצא, שזה ממש עבודה שעשיתי להם, מהרגע שהתחלתי בישיבה, במעלה אדומים, אז היה לי את השיעור ב' שהוא IBF, אני הגעתי באוגוסט, ורצינו להמשיך גם תוך כדי הצבא, גדול על שנינו, אמרנו שנשתחרר, זכינו, וגם שם, גם בחברותה, כאילו היה המון שיח, גם למדנו, אבל גם דיברנו מלא על ישיבות ועל מה הדרך הנכונה, ותמיד כאילו שלחנו כזה סיכומים אחד לשני ושיעורים של אנשי ישיבה, ותמיד היה שם שיח נורא אמיתי ונורא חזק, שהיום באמת נורא חסר. גם הקשרים שלו זה דבר באמת שמלווה אותי, כאילו אני בקבוצה, וכל פעם מהמשפטים אני כבר יודע בעל פה, באמת הם מלווים אותי למפגש שם. הפעם אמרתי, תפקו להתקדם, ממש עליי. רק אגיד ככה דבר לסיום, פעם שמואל, בחברותות נורא עליתה, אבא של אפרים נורא בחברותות, כל פעם הוא אמר לי, אבא שלי ככה, ואני אשאל את אבא שלי, והוא ישתור לנו את הקבוצה הזאת, והוא יודע, והוא זה. ואני, שאפרים נפל, הייתי בעזה, בתל שריון, וראינו בדיוק לא ידעתי שהוא נפל על אחרי יומיים אחרי שהוא נפל, שיצאנו לדלק, זה באמת היה קשה, לא לעשות את עצמי, ואז ביום השלישי לשבעה, היה לנו איזה אירוע, שם גם אחד הטנקים נפגע, שאחד הטנקים נפגע, המפקד של המטנק יוצא החוצה לטפל, והקטין נשאר, אז יצאתי עם הטנק של הקטין, יצאנו החוצה, כשיצאנו הלכתי למגז, אמרתי לו, כמה זמן כאילו לקחת את הקן, אמר לי 3 ימים, עכשיו לקחתי את הדברים, נתתי לשבעה, הגעתי, זוכר כאילו, באתי אליך, של אפרים, כאילו, פתאום בפורב, קראת עליי, אמרת לי, משתתף בית הערכה. ועלתי לך אני מגיב. נתתי לך מבט שואל, אמרת לי, מתקשה לאבד חבר. זה היה מאוד חזק. גם אחרי זה, תזקת אותי, נתת לי חצי כפות החזרה, באמת הייתי הרבה מאוד לחזור פנימה. קצת הבנתי על מאיפה הם דיבר.